שהשבת שלפני הפסח נקראת שבת הגדול וזה לשונו. למה באמת השבת הזאת נקראת שבת הגדול? מבאר אדמו הזקן בשולחן ערוך. שבת שלפני הפסח קוראים אותו שבת הגדול לפי שנעשה בו נס גדול. שפסח מצרים היה מקחו מבעשור לחודש, ואותו היום שבת היה. כשלקחו ישראל פסחיהם באותה שבת, נתקבצו בכורי מצרים אצל ישראל ושאלו למה זה הם עושים כך. אמרו להם זה בך פסח ולהשם שיהרוג בחורי מצרים. הלכו בחוריהם אצל אבותיהם ואל פרעה לבקש מהם שישלחו את ישראל ולא רצו. ועשו הבכורות עמהם מלחמה והרגו הרבה מהם. וזהו שנאמר למקה מצרים בבחוריהם וקבעו נס זה לזיכרון לדורות בשבת וקראו שבת הגדול. אז כידוע, שבת הגדול נקראת שבת הגדול בעקבות הנס הגדול של למקה מצרים בבחוריהם שקרה בי' בניסן שזה היום שבו הקדוש ברוך הוא אמר, ציווה את משה רבינו ויקחו להם איש, צלב ותבוא, צל הבית. ובאותה שבת נעשה הנס הגדול של מכה מצרים בבחוריהם, ולכן השבת נקראת שבת הגדול. ולמה לא קבעו בעשירי לחודש סתם, בין שחל בשבת ובין שחל בחול, כדרך שנקבעו כל המועדים. שבת מועז הקן, כן, אם כן, היה צריך לקבוע את זה בתאריך בחודש. למה קבעו את זה לפי היום בשבוע שזה שבת? לפי שבעשרה בניסן מתה מרים, וקבעו בו תענית כשחל בחול, כמו שכתוב בסימן תקפ, אין שם. מכיוון שי' בניסן זה נחשב יום של תענית, כפי שמובא במגילת תענית, ולכן אה, אה, לא רצו לקבוע שם יום שמחה כהודעה על הנס הגדול של המכה מיצרים בבחוריהם, אה? ולכן קבעו את זה בשבת ולא בעשירי בניסן. שואל הרבה, וצריך להבין, א', אדמו"ר זה מדייק שנעשה בו נס גדול, היינו שעל פי זה יומתק, למה קוראים אותו שבת הגדול? אבל דבר זה גוף הדורש ביור, מהו גודלו של הנס? מה באמת כל כך גדול בנס הזה? ביחס לנסים אחרים? וגם התועלת שבנס זה לבני ישראל לא היה בזה גדלות כלל, שהרי גם לאחרי שהרגו הרבה מהם, לא היה אפשר לישראל על פי טבע לצאת ממצרים והוזקקו לנס למכת בכורות וכולו. היינו שלא רק שלא הייתה בנס תועלת גדולה לבני ישראל, אלא שלכאורה לא הייתה להם בזה שום אז הרב אומר, קודם כל, למה זה נס מיוחס כל כך, שקוראים לו נס גדול? הרי הרבה ניסים נעשו לאבותינו. בפרט הנס הזה, שלבני ישראל עצמם לא היה מזה תועלת גדולה. הרי עדיין היה צריך מכת בכורות, וזה לא סייע בשום דבר ליציאת מצרים. אז מה הופך את זה לנס כל כך גדול, שעל שמו ייקרא שבת הגדול? ב. שאלה שנייה. זה שהתענית שנקבעה ביום דמיתת מרים בכוחה לדחות את קביעותו של זיכרון הנס ליום השבת, מובן. אז זה עצמו שבגלל התענית של מיתת מרים, שנקבעה תענית לעשירי בניסן, ולכן דוחים את זיכרון הנס, זה בהחלט מובן. כשארץ מסביר כאן ב... בסוגריים, היינו אף אם נאמר שקביעות יום הזיכרון הייתה כמו בקביעות הזכר ליציאת מצרים, בעת שהראה הנס, שממילא קבעו מתחילה בעשירי בניסן. ואחר כך, לאחרי מיטת מרים וקביעת התענית, דחו ליום השבת. כלומר, רב, יכול להיות שכבר באותה שנה, כאשר היה את הנס של מכה מצרים בבחוריהם, כבר הם קבעו את עשירי uh, בניסן ליום זיכרון לנס. כבר זה היה יום שמחה. ומיתת מרים שהראה רק 39 שנה יותר מאוחר, אז מיתת מרים, דחו את זה, כשהיה מיתת מרים והפכו את זה ליום תענית, אז דחו את יום זיכרון הנס לשבת במקום לעשירי בניסן. גם, זאת אומרת, אפילו אם נאמר שהעשירי בניסן נקבע לכתחילה כיום של שמחה, עדיין יש לומר שידחו את זה בגלל התענית של מיתת מרים. למה? אומר הרבה, מצינו שגדול כוחן של הטעניות הנזכרות במגילה תענית לדחות אפילו איסור התענית בראש חודש, שאסור להתענות בו מן הדין. הרבה מביא משולחם נורוך שבאופן כללי יש לנו דין שבראש חודש אסור להתענות. ואף על פי כן, התעניות שהובאו במסכת תענית. שכן יש לי בראש חודש, אז מתענים גם בראש חודש. זה דוחה את, האיסור, את איסור תענית בראש חודש. אז הוא מכל שכן, בנידון דידן, זיכרון הנס למרכיב מצרים בבחוריהם, שאינו על המנהג. אז מובן שזה הגיוני לדחות את זיכרון הנס מהתאריך שהוא נקבע בתחילה, בעשירי בניסן, לשבת, מכיוון שהתעניות האלה שנזכרו במסכת, במגילה תענית, הן תעניות חשובות. שדוחות אפילו את ראש חודש. מוסיף הרי בסוגריים, ובפרט שיש לומר בדוחק על כל פנים, שמאיזה טעם שיהיה, הייתה קביעת זיכרון הנס לאחרי מיטת מרים, בקביעת התענית, וממילא נקבע מלכתחילה ליום השבת. יותר מזה, מאוד ייתכן, שבשנים הראשונות אכן לא קבעו את היום הזה כיום לזיכרון הנס. יכול להיות שרק מאוחר יותר אה, קבעו חכמים, או הסנהדרין שבאותו זמן, או מי שזה לא יהיה, קבע. את העשירי בניסן כיום זיכרון לנס. יכול להיות אחרי שבני ישראל הגיעו לארץ ישראל וכיוצא בזה, אז קבעו את זה. עכשיו, אם קבעו את זה רק אחרי מיתת מרים, אז מובן שלכתחילה קבעו את זה ביום השבת. זה אפילו לא נחשב שהם דחו את התאריך של זיכרון לנס מהעשירי בניסן ליום השבת, כי לכתחילה קבעו את זה ביום השבת. אז במילים פשוטות, זה עצמו שבגלל היום התענית בעשירי בניסן ידחו את זיכרון הנס שנ... מהעשירי בניסן, זה דבר שמובן בין אם נאמר שזה נקבע לכתחילה לשבת, ובין אם נאמר שזה נקבע לכתחילה בעשירי בניסן, אחר כך שינו את זה ליום השבת. אבל מוסיף הרי, אבל עדיין צריך ביור בפנימיות העניינים. מכיוון שזיכרון הנס מצד עצמו לולא העניין למיטת מרים צריך לקבעו בעשירי לחודש, כדרך שנקבעו כל המועדים, אך ייתכן לשנות אופן קביעות זיכרון זה מקביעות כל המועדים. לדחות לגמרי הזיכרון מיום זה ולקרוא ביום אחר, אחר מפני עניין צדדי. בפרט שמיטת מרים הייתה ל"ט שנה לאחרי הנס. הוא אומר הרי כך, אמנם מצד, מהצד הטכני של הדבר, מהצד ההלכתי של הדבר, מובן שבגלל העניין של התענית, אז דוחים את זיכרון הנס מהעשירי לשבת. אבל כשהם רוצים להבין, הרי בפנימיות העניינים, כל דבר הוא, הוא, יש לו מהות פנימית. העובדה שהזיכרון שה של הנס של למקה מצרים בבחוריהם נקבע בשבת, יש כאן גם סיבה מהותית לעניין. ולכן, פה צריך להבין, לכאורה, למה בגלל איזשהו עניין צדדי של מיתת מרים, אז ידחו את יום זיכרון הנס של למקה מצרים בבחוריהם מהיום שהיה אמור להיקבע ליום לתאר... אחר שזה נקבע פי פי לפי ימי השבוע, של שלא כסדר שאר המועדים שנקבעים. <אח> לפי ימי החודש. אז במילים פשוטות, הרב רוצה להבין למה באמת, מה היה הסיבה האמיתית והמהותית לכך שדווקא הנס הזה של למכה מצרים במחוריהם הוא נקבע בשבת ולא בתאריך בחודש שהוא קרה. וויה <אח> <אח> הרב והביעו בכל זה. ניסים רבים נעשו לבני ישראל במשך הדורות אשר בהם ועל ידם ניצולו מידי שונאיהם. ובלשון ההגדה שבכל דור ודור עומדים עלינו לכלותינו והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. ובהם כמה וכמה שנהרגו, כמה משונאיהם, בנס לקריאס ים, סוף פורים, חנוכה וכו'. אנחנו יודעים שישנם ריבוי ניסים ששונאי ישראל הושמדו אה, ונהרגו ובני ישראל ניצלו, עד כדי כך שבכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו. אז מה באמת מיוחד בנס הזה של שבת הגדול של המכה מצרים לבחוריהם? אמנם, קודם הנס לשבת הגדול היה בזה שהריגתם הייתה על ידי בכורי מצרים. כהדגשת הכתוב למכה מצרים בבחוריהם. ועניין זה אשר בעת גלות מצרים ופרעה בתוקפו עד כדי כך שאפילו משה רבינו ובעת היותו בכורי אף עליו חלק לו כבוד מלכות ופרעה ומצרים מענו בכל תוקף ושלח את ישראל. אז אומר הרב' מה החידוש כאן? חידוש פה הוא כזה מצד אחד, מדובר כאן על נקודת הזמן בגלות מצרים, שעדיין פרעה היה בשיא התוקף. שאפילו משה רבינו, שלפני מכת בכורות, שהוא עזב אותו בחרי אף, הוא עדיין חלק לו כבוד מלכות. כלומר, הוא היה עדיין בתוקף, עד כדי כך שהוא אסר על בני ישראל לצאת ממצרים. ואף על פי כן, שפרעה עדיין היה בתוקפו, ומצרים היו בתוקפם, אף על פי כן, בו בזמן ביקשו בכורי מצרים, שזה התוקף דה ששלחו את ישראל. ודרישתם הייתה מאבותיהם ומפרעה בתקיפות כזו, עד שעשו עמהם מלחמה והרגו הרבה מהם. עכשיו, בכורי מצרים, שזה החלק הכי חזק, התוקף של מצרים, הם דורשים מהם לשלח את בני ישראל ונלחמים איתם. אז זה שהחלק שה הכי חזק במצרים, תוקפו של מצרים, נלחמים עם הרוע שבמצרים, אפילו בזמן שהרוע הזה הוא גם כן בשיא כוחו, זהו הנס הגדול, הוא הנס הגדול שלא היה כמותו בשער הניסים. זה לא מוצאים בשער הניסים, שהרע שה עצמו, שקליפת מצרים עצמה, היא זאת שמשתנה ומתהפכת וטובעת לשלח את בני ישראל. כפי שהרד מסביר כעת. הצלת ישראל מדי שונאים בנס דקריאס ים סוף פורים וכולי הייתה באופן אשר שונאי ישראל נטבו בים סוף, נהרגו או ששלטו היהודים בהם אז או שהקדוש ברוך הוא הרג אותם או שהיהודים הם אלו ששלטו בהם אבל לא היה מצב שהרע בעצמו שהשונא, האויב בעצמו, הוא זה שנלחם בעצמו. השם, כי הנס זה רק מצרים בבחיריהם, היה באופן שבחורי מצרים עצמם, ובהיותם בתוקפם, ובתוקף לקליפת מצרים, נלחמו שישלחו את ישראל, דוגמת התהפך חשוך על הנאורה. אומר בזה נס מיוחד, מכיוון שבו רואים את ההיפוך של הרוע, של הקליפה, של השונא, שתוך כדי שהוא בתוקפו, הוא מתהפך לטוב, כמו הרעיון של התהפך חשוך על הנאורה, שהחושך נהפך לאור. אז כעת הבנו מה זה הנס הגדול כאן, למה זה נקרא נס הגדול, שבת הגדול, מכיוון שיש בו תכונה מיוחדת שזה ההיפוך של הרע לטוב, של החושך לאור. ולתוספת ביומה של נס, זה נקרא נס גדול. נבין את זה יותר, אומר הרבה, עניינו של נס הוא שינוי הטבע. מזה מובן שכשהשינוי הוא לא רק בטבע הנהגת העולם, אלא בעניין שהוא טבעי מצד הנהגת תורה, שטבע זה הוא תקיף יותר, הרי זה נס גדול ביותר. אומר הרבה, זה לא רק... שהיה כאן משהו שהוא הפך הטבע, בכלל, זה המושג של נס. נס זה דבר שהוא הפך הטבע. מה שמיוחד כאן זה שכאן הנס הוא הפך הטבע, גם הטבע של הכללים של התורה כביכול, של טבע העולם איך שהתורה קובעת אותו. וזה מה שהופך אותו לנס, הוא לא רק נס מצד זה שהיה כאן איזשהו דבר נפלא, דבר בלתי צפוי שקרה, אלא שזה שינה את הסדר, זה שידוד מערכות הסדר של התורה עצמה. ונדון על הנס דלמקה מצרים בבחוריהם. הסדר שנתבע ונקבע בעבודת הבירורים על ידי התורה, הוא שניצוצות שבגיבר הקליפות הטמעות, אי אפשר לבררם כי אם צריך לדחותם חולו. בדרך כלל, אין לנו דרך לברר דברים שהם רע גמור. כפי שמבואר בחסידות בארוחה, שיהודי יכול לברר את קליפת נוגה. כלומר, דברים כאלה שיש בהם קצת טוב, הם לא רע גמור. וענייני העולם אמנם, אבל הם, כיוון שהם לא רע גמור, יש להם את היכולת להשתמש בהם לקדושה, לברר אותם לקדושה. אבל עניינים כאלה שהם לכתחילה ג' קליפות הטמעות שהם רע גמור, אז באופן כללי אין בכוחו של יהודי לעלות אותם לקדושה. ולכן איך מבררים דבר כזה שייך לג' קליפות הטמעות? כדוגמא, בוא נאמר, מאכל לא כשר, הדרך לברר זה על ידי שדוחים אותו. הדחייה שלהם זה הבירור שלהם. על פי זה בקשת בחורי מצרים שישלחו את ישראל ומלכתם עם המצרים עבור זה, אף שהיה להם מקום בטבע כפשוטו, שירו לנפשם, הוא שינוי גדול בהטבע דקדושה, ולכן הוא נס גדול. אומר הרב, פה החידוש של הנס, זה לא שהיה כאן איזושהי שבירת הטבע, הפוך, על פי טבע זה היה די הגיוני. הבחור, הבחורות מצרים פחדו, ירו לנפשם, אז הם ביקשו שישלחו את בני ישראל, לא היה כאן איזשהו דבר ששבר את חוקי הטבע. אבל זה היה כאן שבירה של חוקי הטבע של התורה. התורה קבעה שמצרים זה קליפה. המציאות היא שמצרים זה ג' קליפות הטמעות, זה קליפה קשה ביותר. ושהקליפה הזאת יהיה בה היפוך תוך כדי, היא תתהפך לטוב, זה דבר כזה שהוא הפך הטבע של התורה, הפך הסדר של התורה. ולכן זה נס גדול מצד זה שמשנה את הטבע שהתורה קבעה בעולם. על פי הנ"ל יש לומר, שבית המאורעות שאירעו בעשירי בניסן, הנס למכה מצרים בבחוריהם ומיתת מרים, יש שייכות ביניהם מצד תוכן עניינם. עכשיו נוכל לראות שיש קשר באמת בין שני הדברים האלה, בין מיתת מרים שקרה בעשירי בניסן, ובין העניין של מכה מצרים בבחוריהם. מה הקשר? אומר הרבי איטה באיגרת הקודש בביום, מה אמר עזה למה נסמכה מיתת מרים לפרשת פרה אדומה? אמר לך, מה פרה מכפרת אף מיתתם של צדיקים מכפרת? אז האדמו"ר הזקן מבאר באיגרת הקודש שבתניא. מה שחז"ל אומרים, למה נסמכה מיתת מרים לפרה אדומה? למדנו שכשם שפרה אדומה מכפרת, כך גם מיתה צדיקים מכפרת. אז האדמו"ר הזקן שואל שם, לכאורה, למה דווקא פרה אדומה? הרי יש הרבה קורבנות אחרים שמכפרים. למה אנחנו דווקא מסמיכים את העניין של... מיתת הצדיקים דווקא לטומאה של פרה אדומה, אלא לטהרה של פרה אדומה. מבאר אדמו הזקן שם, שכשם שעניינם של מי חטאת הוא לתאר טומאת מת, אף שהוא אבי אבות, אבות וכולו, למטה מטה מנוגה. החידוש של הפרה אדומה ביחס לכל שאר הקורבנות, זה שהיא את הת... היא, היא מבררת, מתארת את הטומאה הכי חמורה שישנה, לה, שזה הטומאה של טומאת מת. זו טומאה שהיא שייכת לג' קליפות הטמאות, היא מתחת לקליפת נוגה. וגם מיתת צדיקים זה הכוח המיוחד של מיתת צדיקים, שהם יכולים לברר לא רק דברים כאלה ששייך בהם בירור, אלא דברים כאלה שזה הפך הטבע שהתבררו. ומיתת צדיקים בכל אופן מבררת, כך מיתת צדיקים פועל לשירות בקרב הארץ, לכפר על עוון הדור, אף גם על הזדונות שלמטה מנוגה. גם על דברים כאלה ששייכים במפורש לג' קליפות הטמאות. אז הנה מובן כעת השייכות בין הדברים, ולפי מה שנתבהר לעיל, שעניין ולמקים מצרים בבחוריהם הוא שתוקף הקליפה במצרים ביקש ובתוקף שישלחו את ישראל, אנו שיעשו ציווי השם, הרי זה בדוגמת מיתת מרים, מיתתם של צדיקים. מה היה הנס הגדול של למכה מצרים בבחוריהם? שקליפת מצרים, שזו קליפה קשה, שהיא למטה מנוגה, ואף על פי כן היא מתבררת כתוצאה מהנס שאירע בי' בניסן, אז זה בדיוק אותו עניין של מיתת מרים, שדווקא מיתת מרים זאת שנסמכה לפרשת פרה, ללמדנו שמתת צדיקים היא מבררת אפילו את העניינים האלה של ג' קליפות הטמאות, אפילו דברים כאלה שמתחת לקליפת נוגה. שעניינה היא תהפך חשוך על הנאורה, לכפר גם על הזדונות שהן ג' קליפות הטמאות. אפילו הדברים האלה גם כן מתחפרים. יוצא אם כן שבפנימיות העניינים, שני הדברים האלה זה אותו עניין. מיתת מרים, שהיא זאת שנסמכה לפרה אדומה, מכיוון שיש, כנראה במיוחד במיתת מרים, יש את הכוח המיוחד הזה. להפוך ולברר ולהעלות אפילו עניינים כאלה שהם מגיעים על קריפות עצמאות, אפילו עניינים כאלה שהם רע גמור, ולכן זה נסמך לפרה אדומה שגם לה יש את הכוח לברר עניינים של רע גמור, וזה בדיוק העניין של מכה מצרים מבחוריה. על פי הנ"ל יש לבאר גם פנימיות הטעם שלא קבעו זיכרון הנס מכה מצרים מבחוריה, בי' בניסן, בפני מיטת מרים. כעת נוכל להבין, לא רק מסיבה טכנית שמטענים בעשירי בניסן, ולכן אי אפשר לקבוע ביום שמחה וזיכרון על הנס, אלא שיש סיבה פנימית לכך שבעשירי בניסן אנחנו לא חוגגים את הנס למכה מצרים לבחוריהם. מה הביאור? מבואר בנוגע ליום טוב של ראש השנה שחל להיות בשבת, שאין תוקים במדינה משום גזירה דה דרבה. שמא יעבירנו להשופר דלד עמות ברשות הרבים. אז ידוע גזירת חז"ל, שהסיבה שלא תוקים בשופר בראש השנה שחל בשבת, מכיוון שיש חשש שמא יעבירנו ד' עמוד ברשות הרבים הוא ייקח את השופר ד' עמוד ברשות הרבים וזה איסור, ובשביל למנוע את האיסור הזה, אז ביטלו את תקיעת שופר בראש השנה שחל בשבת, חוץ מבית המקדש עצמו. זה הכוונה במדינה, כלומר לא בבית המקדש. ולכאורה, מה ראו חז"ל לעקור מצוות הסדה שופר חולו משום גזירה דרבה בעלמא? הלא החשש הוא לאדיוטים וקלי הדעת, ואיך מנוע המצווה לגמרי מכמה צדיקים גדולים וטובים? אז השאלה המפורסמת בכל הדרושים, בכל המאמרים של רבותינו נשיאנו, איך אפשר לדחות כזאת מצווה רבה, רמה ונישאה של תקיעת שופר, מכיוון שיש כאלה אנשים פשוטים וקלי דעת, ועמי הארצות, שיטאו וישכחו ויטלטלו את השופר דעת רבות ברשות הרבים. אז לכן גדולי הצדיקים לא יזכו לתקוע, לשמוע תקיעת שופר בראש השנה? איך אפשר לדחות כזאת מצווה רק מפני חשש כזה דחוק? שההסבר בזה, בפנימיות העניינים, למה שאין תוקפים בראש השנה שחל בשבת, אין זה דיחוי של תוקף מצוות תקיעת שופר, אלא שאז אין צורך כל כך בתקיעת שופר, כי המשכות שנמשכות על ידי תקיעת שופר, נמשכות הן ביום השבת מצד עצמם, ולא תקיעת שופר. אומר הרב, במה שמבואר לגבי תקיעת שופר בראש השנה, זה יש את הסיבה ההלכתית, הטכנית, שזה מכיוון שלא רוצים שידלטלו את השופר. אז אסרו על תקיעת שופר בראש השנה שחל בשבת. אבל יש את הסיבה בפנימיות העניינים, שבראש השנה שחל בשבת לא זקוקים לתקיעת השופר, כי את אותו פעולה שהשופר פועל, השבת פועלת. השבת ממשיכה את אותן המשכות ופועלת את אותן פעולות שתקיעת השופר פועלת, ולכן כאשר ראש השנה חל בשבת כבר לא צריך את התקיעת שופר. עכשיו כאן יוצא בדיוק אותו עניין, שמה הסיבה שלא צריך כביכול להתעסק ולחזק ולהזכיר מחדש את הנס של מרכי מצרים מבחוריהם בי' אה, בניסן. כי מה העניין של להזכיר את הנס הזה? זה להזכיר ולגלות את העניין הזה של התהפך השוחד הנאורה, שמהפכים את הג' כיפות הטמאות לקדושה. אבל זה כבר נפעל על ידי מיטת מרים. כלומר, בזה שניתנים על מיטת מרים פועלים את אותה פעולה שהיו פועלים על ידי אזכרת הנס. של למכה מצרים בבחוריהם, כי זה בדיוק אותו עניין, שניהם זה העניין של "לתעבך חשוך לנאורה". על דרך זה בנוגע לזיכרון הנס, למכה מצרים בבחוריהם ומיתת מרים, שביום מיתת מרים אין צורך כל כך בזיכרון הנס, כי הפעולה שנעשית על ידי זיכרון, על ידי מנהגי שבת הגלול, הנס, "דהתעבך חשוך על לנאורה" ולמכה מצרים בבחוריהם, נעשית בכללות על ידי זיכרון, על ידי התעניד "דהתעבך חשוך לנאורה" שעל ידי מיתת מרים. כן, אז שוב, מכיוון ששניהם פועלים את אותו עניין, אז כאשר מטענים ומזכירים את העניין של מיטת מרים, מה פועלים על ידי זה? את העניין של יטעבחה חשוך על הנורא, שגם עקים בקריפות העצמאות, גם כן מתבררים ומתעלים. ולכן אין צורך כל כך להזכיר כעת את זיכרון הנס שהוא פועל בדיוק לאותה פעולה. על פי כל הנ"ל תתבהר גם השייכות לפרשת צו לשבת הגדול. כעת אפשר להבין גם את השייכות לפרשת צו. מה יש לנו בפרשת צו? עניין שבעת ימי המילואים, עוד אותה מסופר בארוחה בפרשתנו, מבואר בלקוטי תורה. ועל כן יקראו שבעת ימי המילואים לשון מילוי ושלמות. מור כן מבאר, שמה העניין של שבעת ימי המילואים? מילואים זה לשון השלמה, למלא. מילוי ושלמות. כי הנה לעתיד לבוא כשיהיה תכלית השלמות, כתיבה היה אור הלבנה כאור החמה, שיתמלא פגימת הלבנה. ומעין זה היה גם כן על ידי שהוקם המשכן, שעל ידי זה נעשה עליית המלכות. שבעת ימי המילואים הכוונה היא כך. שישנו מצב לפעמים שיש חוסר, שיש חיסרון, שיש פגם. ויש את המושג שממלאים את הפגם, של מילוי הפגם, מילוי החוסר. וזה העניין של שבעת ימי המילואים, שכביכול יש איזשהו דבר שיש בו איזה חיסרון, ועל ידי הקמת המשכן, המשכן הוא ממלא את החיסרון, הוא משלים את החסר. זה העניין של שבעת ימי המילואים. כמו שכתוב ביחס ללבנה ולחמה, שהלבנה יש בה איזה חיסרון של אור, שהיא לא מקבל, אין לה לא אור משל עצמה, היא מקבלת מהשמש. מה ולעתיד לבוא, הקב"ה ימלא את החיסרון, והיה אור הלבנה כאור החמה. מה הפירוש בזה? והנה הבירו העניין דבהיה אור הלבנה כאור החמה, המבואר בחסידות. ועכשיו מקבלת הלבנה אורה מן השמש, ולעתיד לבוא יהיה לה אור עצמי כמו אור החמה. מה הכוונה שמתמלא החיסרון של הלבנה? זה שהלבנה לא צריכה כבר להיות השתקפות של אור השמש, אלא יש לה אור משל עצמה. וזה מה שכתוב, היה אור הלבנה כאור החמה, הכוונה היא שיהיה ללבנה אור משל עצמה. ראינו שהלבנה שעניינה עכשיו מקבל, תתהפך להיות בבחינת אור וגילוי מצד עצמה. כעת רק במצב שהיא צריכה להיות מקבל של אור החמה. ולכן זה נחשב איזשהו סוג של חיסרון, אין לה אור משל עצמה. ולעתיד לבוא, יתגלה השורש הפנימי שלה, ויתגלה האור העצמי שלה, היא לא תצטרך לקבל את האור של השמש. מה זה בפנימיות העניינים? על דרך זה בספירות העליונות. ספירת המלכות שעניינה דלית לה מגרמה כלום, תתהפך ותהיה אור וגילוי, ובאופן שתאיר מצד עצמה, היא התהפכה לנהורה. גם בספירות זה כך. יש לנו כעת את ספירת המלכות. ספירת המלכות, כפי שמבואר בחסידות באריכות, היא ספירה כזאת שלית לה מגרמה כלום, אין לה אור משל עצמה, היא זאת שמקבלת את האור של הספירות שמעליה. כפי שמבואר בחסידות, כדוגמת הדיבור שבאדם, שהדיבור שבאדם הוא בעצם מבטא את הכוחות שמעליו. האדם מבטא בדיבורו את מה שהוא מרגיש, את מה שהוא מבין, אז הדיבור כאילו אין לו כוח משל עצמו, הוא רק מבטא את הרגשות ואת העניינים שנמצאים מעליו. אז ספירת המלכות הדרך זה, זה אור כזה שמאיר, שהוא בעצם מביא לידי גילוי את כל האורות של הספירות שמעליה, שמעל ספירת המלכות. אבל כל זה, זה רק כעת, בזמן הגלות, אבל עתיד לבוא, יתגלה הפנימיות של ספירת המלכות שהיא נעלית מכל שאר הספירות, ויהיה לה אור משל עצמה. ככה דרך זה בנוגע לשם כל הפרשה כולה צו. אז זה המושג, קודם כל, של שבעת ימי המילואים. המהות של שבעת ימי המילואים זה שמתגלה האור הפנימי, שאפילו זה שהוא נמצא במצב כזה שהוא מקבל, ואין לו אור משל עצמו, אז פתאום מתגלה האור העצמי והפנימי שלו. אז הרב"א כבר מרמז לנו כאן, שזה איזשהו סוג של "היטפך חשוך על לנערה". כלומר, הלבנה מצד עצמה, אם נחשוב על זה, כאשר אין את אור החמה, אז היא בבחינת חשוך. אין שם אור, זה מקום חשוך. בשביל שיהיה אור צריך שיהיה אור החמה. אם אין את אור החמה, אז אין אור, הלבנה היא חושך. אז כאשר אנחנו רואים שבלבנה יהיה אור משל עצמה, יש כאן איזשהו סוג של התהפכה חשוך על הנורא. הלבנה מצד עצמה היא מצב של חושך, ולעתיד לבוא היא תהיה אור. אז יש כאן התהפכות של החושך לאור. וזה גם המושג הזה שהלבנה היא מהירה בלילה, כפי שהרמב"ם מציין כאן בהערה. הלבנה מהירה בלילה. אז הייתה ברשוך הנה נהור, מה הכוונה שהלבנה תאיר, שיהיה לה אור משל עצמה, שהחושך הלילה יתהפך לאור. כמו שנאמר הפסוק, לילה כיום יאיר. אז, אז המושג הזה שללבנה יהיה אור, זה בעצם התהפכות של החושך לאור. וזה המושג של שבעת ימי המילואים, זה הכוונה למלא, שהמשכן הוא יוצר את ההיפוך הזה, שגם מקום כזה שהוא חושך מצד עצמו, הוא מתהפך לאור. כן, על דרך זה בנוגע לשם כל הפרשה, אז כך גם כל פרשה כולה. אמרו רזל אין צו אלא עבודה זרה. מצד אחד, מה אומרת, שהלשון צו, הוא מתייחס לעבודה זרה. ביחד עם פירוש זירוז מיד ולדורות, ואף שיש בו חסרון כיס. אבל מצד שני, יש לנו עוד פירוש, שצו זה דווקא לשון זירוז, וזה לא זירוז רק בדור אחד, רק לשעה שנאמר, אלא לדורות. וזירוז כזה, שאפילו אם זה דבר שכולל חיסרון כיס, כל הדברים האלה אומרים לנו חזל, ביחס ללשון צו. למלא רצון השם, ובגימטריה, כל ושם אדנאי, שני השמות האלה של כל ואדנאי, שכל זה זה צב. אז מצד אחד, צו זה עבודה זרה. מצד שני, יש בו את כל התכונות המיוחדות האלה של זירוז ולדורות, וכל אדנאי. מה הפירוש? שבלשון צו מונח כבר העניין של איתה חשוך על הנאורה. צו זה מצד אחד, זה הנקודה של צו, זה לבוא ולומר שאפילו דברים כאלה שמצד עצמם הם יכולים להיות קשורים לעניינים של עבודה זרה, אפשר להפך אותם לקדושה. ודוגמת עניין זה בעבודת האדם היא עבודת התשובה, שעל ידם מתהפכים החושך של הזדונות עצמם לזכויות אור. כן, אז בקשר לזה, בעבודת האדם, המדרגה הזאת שהיא בחינת... Ee, הנס הגדול של מכה מצרים מבחוריהם, שזה איתה פרחה שוחל לנאורה, שהחושך מתהפך לאור. שזה גם עניין של מיתת מרים, שהיא נסמכה לפרשת פרה, שזה בירור העניינים של חושך, שהחושך מתהפך לאור. וזה גם כל העניין המבואר בפרשת צו, שזה שבעת ימי המילואים, שזה המילוי של הלבנה, שזה העניין של איתה פרחה שוחל לנאורה. וזה גם במילה צו עצמה, בשם צו עצמו גם כן רואים את אותו עניין, שמצד אחד זה עבודה זרה, מצד שני זה... עניין של קדושה, זירוז לדורות וכולי, שזה עניין של התהפך חשוך לנהורה. ועבודת האדם זה עבודת התשובה. שהדברים האלה שהיו בבחינת גימי קיפות הטמעות נהפכים לטוב אה, זדונות, נעשות לזכויות. וזהו גם הצד השווה שבין פרשת צו לשבת הגדול, שזה העניין של התהפך חשוך לנהורה.